ערב טוב לכולם, אחים שלי היקרים, קדושים ואהובים. אני רוצה לפתוח ככה בשאלה. ככה באמת התחבטתי ביני לבין עצמי, על מה באמת כדאי לדבר. בדור של היום, כידוע, הדור לא פשוט בכלל. עוברים מה שעוברים. אני רוצה לשאול שאלה. כשמישהו בבית נשבר לו איזה חפץ, הוא רוצה לתקן אותו, נכון? יש לו חפץ יקר. מישהו קרא לו משהו באוטו, רוצה לתקן אותו. עכשיו קנה אדם איזה ברז חדש לבית. קיבל מכה, מתחיל נזילות. רוצה לתקן את הברז? לא יזרוק אותו, נכון? אף אחד לא זורק שום דבר, כולם רוצים לתקן. השאלה, כיצד מתקנים? זאת בעצם השאלה. אני רוצה להקריא לכם מכתב שכתב אותו רבי יצחק ברייטר, אחד מחסידי פולין, הגאון שבגאונים. הוא כותב את זה ככה, במילים האלה, והוא בעצם אומר את המכתב בשם רבי נחמן מברסלב. אני אקריא לכם מה הוא כותב. כל אחד ישמע את המילים ויחשוב שהוא כתב את המכתב בשבילו. אליך, מקורבי ותלמידי היקר, קורא אני ומבקש ממך, עצור נא לרגעים ספורים והקשב היטב לדבריי. מדבר אני לטובתך הנצחית. דע לך שהרבה עבודה היה לי לפני שקרבתיך. מעט תוכל להבין ולהרגיש כמה ניסים נעשו למענך שתתקרב. ובכן, אחד מהתנאים שבזאת אני מקרב את מקורביי, הוא שלא ייתנו לאחרים שירמו אותם, ולא ירמו הם את עצמם. כבר שמעת זה רבות וגם הבנת שעיקר עצתי ודרכי שעל ידו יכולים לקבל את כל תיקוני, ושיוכל האדם לתקן את הכל ולהגיע למה שצריך להגיע, הוא רק התבודדות. זאת אומרת שיקבע אדם לעצמו מקום מיוחד שיוכל להשיח שם את ליבו לפני השם יתברך, ולבקש את כל הדברים שצריך, ברוחניות ובגשמיות, ולהתוודות על כל הדברים שפגם, בשוגג ומזיד, באונס וברצון, ולהודות להשם יתברך על כל הטובות הרוחניים והגשמיים. זאת פעלתי אצל הקדוש ברוך הוא, שהאדם הזה, שיקיים זאת בפשיטות גמור, לעמוד כל יום שעה לפני השם יתברך בתפילה, אף כשאין לו בעת הזאת שום התעוררות. אף אם לא יוכל לדבר שום דבר, ורק זאת שיכרח את עצמו לחשוף ולדבר לפניו יתברך, יזכה לכל טוב. ולא יהיה עליו שום דין למעלה, כי בזאת יתוקן הכל. נפשו, רוחו ונשמתו וכל העולמות לא תלויים בו מזמן אדם הראשון עד ביאת הגואל. בדבר זה הוא אמת ויציב, נכון וקיים, וערב אני על כך. גם זאת מודיע אני לך, שבתיקון גל זה, שיכולים בשעה זו לזכות לכל טוב, לא ישקוט הבעל דבר. כן, הוא כבר מכין אותך עם כלים, הוא אומר לך, לא ישקוט הבעל דבר ויניח עצמו לסתור זאת בכל האופנים שבידו. בחוסר אמונה, בדבר נשגב זה, בחוסר זמן, להסיתך לעסוק בדברים אחרים בשעה זו. העיקר לעקור ממך נוהג זה. ובכן, אחי כלבבי, רחם על עצמך, פתח את עיניך, הבן כמה אומלל רוצה יצר לעשות אותך, עד שתישאר חלילה עירום ויחף, ושלא תוכל לקבל את תיקוני הגדולים המגיעים עד אינסוף. על ידי שעה קטנה אחת ביום. יודע אני שמוכן אתה להקריב הרבה למען השם יתברך. אולם בעיקר העיקרים שכל כך קל לקיימו ונותן אתה בעצמך שירמוך, ובכן אשלך את כל ענייני הממון, כל עיסוקיך, כל מחשבותיך, ורוץ והצל עצמך, ואז תודה להשם שיעצך עצה טובה. אמן. ברשותך רבך, נחל נובע מקור חוכמה. רבותיי, המכתב הזה כשאני קראתי אותו, אני יכול להגיד לכם שקיבלתי סתירה לפנים. זה לא ככה דיבורים ככה מלמעלה. כן? אומר רבי נחמן מברסלב, יש דיבורים שאדם שומע ולפעמים הם משפיעים עליו מיד ולפעמים לאט. והביא על זה משל במשלי הנחל. הוא אומר ככה, לפעמים אני מדבר איזה דיבור לאיזה אדם ואין הדיבור עושה פעולתו מיד עד לזמן רחוק. ככה זה נקרא. מה הכוונה? הוא אומר, כמו שיש, כשנותנים איזה סם לרפואה לאדם, נותנים לו עכשיו איזה תרופה. יש אדם שהתרופה משפיעה עליו בנקל, ישר הוא מקבל את התרופה, מהר הוא מתרפא. ויש אדם שלפעמים הסם, אותו תרופה שהוא מקבל, לא מעוררים אותו כל כך מהר. זה ישפיע עליו, רק שלפעמים זה משתמש לזמן רחוק. לוקח לזה זמן עד שזה משפיע. כן, אבל אומר בשלמה, בסופו של דברים, סוף כל סוף הדיבור יעשה פעולתה ויועיל בוודאי. במילים אחרות,
רבי נחמן נותן כל מיני עצות כאלו ואחרות במשפטים מנצחים, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן, כל מיני דיבורים כאלה, אין ייאוש בעולם כלל, כולם מכירים את הדיבור הזה. מי לא שמע את זה פעם? אין ייאוש בעולם כלל. אומר על זה ככה, אתה רוצה תיקון לדברים? אתה רוצה לתקן את מה שעברת מיום שנולדת? מיום שאתה עומד על דעתך? כל אחד יסתכל בנבחי ליבו והתבונן מה עבר ומה שמע ומה ראה וכו'. ויודע כל אשר חטא. אין צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא. אומר רבי נחמן בשיחות הר"ן, הוא כותב כך. כל הנהגה והנהגה שאני מצווה לעשות היא סגולה ותיקון ומועיל על העבר ועל העתיד. ולאחר ההסתלקות של האדם מן העולם ולימות המשיח ולתחיית המתים ולעתיד לבוא. אבל מה האדם רוצה? רוצה להפעיל את השכל. עם שכל אי אפשר להתקרב לצדיקים אמיתיים, שתדעו לכם, זה כלל בעבודת השם. רבנו אומר באותו משל במשלי הנחל, הוא מביא את זה, המשל נקרא לב האבן. מה זה לב האבן? אנחנו כל השנה, חוץ מימים טובים וכדומה, שלא אומרים וידוי, כל השנה מקים על הלב, אשמנו, בגדנו, גזלנו וכו'. מישהו פעם התכוון מילה במילה באמת, אבל עם דמעות שליש ובכה, לא מתייחס לציבור בכלל, באמת עושה וידוי עם כוונה? חשבנו על זה פעם? על זה רבי נחמן אומר, זה לב האבן. ואומר המגיד מדובנה, מביא על זה משל, הוא מדבר על הימים הנוראים, אבל ככלל זה בכלל כל עבודת השם יתברך, זה חל על כל יום ביומו. אומר המגיד מדובנה משל כזה. מסופר על בן מלך שגדל בארמון, בית מלוכה, לא יחסר לו שום דבר. יום אחד אבא שלו המלך אומר לו, בני אהובי, מהיום ואילך אתה יוצא לעבוד. אין כסף של המלוכה יותר. הוא אומר לו, מה אבא, אבל אני נסיך וזה. הוא אומר לו, זהו. מהיום ואילך אתה יוצא לחפש עבודה. טוב, המלך אמר, מה נעשה? יוצא הבן, מתחיל להסתובב בשווקים, ברחובות, בחנויות, מחפש, לא מוצא. יושב ככה על ספסל, לא יודע מה לעשות עם עצמו. עד שהוא רואה איזה חנות ככה, פתאום בפינה ככה, הולך, בוא נראה מה זה. הולך לשם, הוא רואה צורף. מה אתה עושה, אדוני? אני צורף. מה העבודה שלך? הוא אומר לו, תשמע, אי אפשר להסביר לך. וזה, אתה רוצה, אתה יכול לעמוד, להסתכל ותלמד. אמר לו, בסדר. ישב שם באמת מהבוקר עד הערב. אנשים נכנסים, בא בן אדם, מביא לו כוס, גביע מכסף. אני רוצה לתקן את זה ככה וככה. אומר לו, אין בעיה, כמה זה יעלה? $300. שיהיה בריא. כמה, מתי זה יהיה מוכן? עוד 3 ימים. טוב. בא בן אדם אחר, מביא חנוכיה מכסף טהור. אומר לו, אני רוצה לתקן את זה פה ופה. תעשה לי חנוכיה חדשה, משהו חבל על הזמן, צורה אחרת. אומר לו, אין בעיה, כמה זה יעלה לי? $700. טוב, מתי יהיה מוכן? שבוע הבא. וככה על זה הדרך. טוב, נשאר, אומר, מה זה, כל אחד בא, שם את החפצים שלו, מקבל, משלם כסף? בוא נראה מה הוא עושה. מסתכל על בעל המלאכה, אותו צורף, יש פלטה כזאת גדולה. לוקח את החפצים היקרים האלה, עם פטיש גדול, מתחיל להכות עליהם, בום, בום, עוד מכה, מתחיל להכות בהם חזק, עושה את זה פלטה. או, מה זה, זה כל העבודה? מה הבעיה? נביא פטיש, התחיל לדפוק, נעשה כסף. זה מה שהוא ראה. הלך, חזר לארמון, אומר לאבא שלו, אבא, מצאתי עבודה, חבל על הזמן, מחר אני רוצה להתחיל לעבוד. אומר לו, אין בעיה, מה אתה צריך, ככה וככה, זה וזה, הסביר לו מה הוא צריך את הכלים, אין בעיה. הוציא כרוז גדול, שלטים, חילק, הכל, פתח חנות חדשה, מבצע, כל המוצרים ב-$100. כל התושבים, כל העיירה, כולם עטים עליו, חבל על הזמן, כולם באו. מתי זה יהיה מוכן? מחר בבוקר. מחר? כן, מחר בבוקר. תבוא, יהיה מוכן. בא השני אחריו, שלם, $100, מחר בבוקר מוכן. וכן על זה הדרך, ככה, עוד אחד ועוד אחד. כל העיירה באו אליו. באים כל העיירה, בבוקר, כולם שמחים, בוא נעשה, צורף חבל זמן, מה זה מהיר? עבודה, צ'יק צ'ק הכל, וגם בזיל הזול, בלי כסף. בא הראשון נכנס, מה הוא נותן לו? מגע של פלטה. אומר לו, מה זה? הוא אמר לו, זה, רצית תיקון. הוא אמר לו, מה זה, תגיד לי, אתה צוחק עליי? איפה הכוס שביקשתי? רציתי שתעשה לי גביע חדש לקידוש. הוא אמר לו,
זה העבודה. אמר לו, מה זה העבודה? השני נכנס, מה קורה פה? איפה הכסף? איפה זה? השלישי, הרביעי, החמישי, כל הערה נכנסים, בלגן, תוהו ובוהו, כאוס, כולם רוצים להרוג אותו, תחזיר לנו את הכסף, מה עשית לנו, איפה החפצים? מפה לשם הגיע למלך כל הידיעה, המלך בא, מה קרה רבותיי, תמתינו בבקשה, רוצה לדבר עם הבן, מה עשית? שמע, אבא, ראיתי ככה וככה אצל הצורף, זה מה שהוא עשה. ראיתי את העבודה, הוא דופק, שם הם לא מחזיר להם את זה ככה. הוא אמר לו, מה עשית, תגיד לי. מה עשית? אתה יודע שהצורף הזה שאתה מדבר עליו, הוא בא בשתיים בלילה, נכנס לחנות, הוא יושב שכל התושבים פה ישנים, הוא יושב, מתחיל לעבוד. מתחיל לבנות את הגביעים, את הנרות, את הפמותים, את החנוכיות, מתחיל לבנות אותם מחדש. הוא אומר לו, לא ידעתי. זה המשל, רבותיי. הוא אומר, אדם מגיד מדובנה, מה נמשל פה? אדם כל השנה דופק על הלב, אשמנו, בגדנו, הוא דופק, הוא חושב שזהו. הוא רק מתחיל לדפוק, הוא דופק. אבל צריך גם לתקן, לא רק לדפוק. זה מה שרבי נחמן אומר, לב האבן. אני לא רוצה ממכם לב של אבן, אני רוצה לב מבשר. שם הוא כותב במקום, לב בשר זה אותיות ברסלב. ככה הוא כותב, רבותיי, זה חידוש פלא. אני רוצה לב מבשר, לא רוצה לב מאבן. עד מתי הלב האבן הזה? מתי נשבור את הלב באמת? מתי אדם ידע לשפוך שיחה לפני השם יתברך? באמת אבל, לא מתוך הסידור. תדעו לכם, הסידור זה תקנה שתקנו לנו בשביל שלא נשכח. פעם רבותינו לפני הרבה הרבה מאות שנים, אברהם, אבינו, יצחק, לא היה סידורים. הם היו מתפללים, דברים עם הקדוש ברוך הוא. זה היה תפילה פעם. לא היה סידור. כוונת הלב, כוונה שבלב, אני יודע, כל מיני סידורים. לא היה את זה פעם. וזה הלב האבן, איך שוברים את הלב הזה באמת? איך מתקנים אותו? מה העצה פה? מה העצה? אז זה אפשר ללמוד מוסר לעבודת השם בחיים. ממי? מהתנא הקדוש האלוקי, רבי עקיבא. רבי עקיבא רבותיי, זה שהיה, אם לא היה כתוב, חס ושלום לא היה אפשר להוציא את זה מהפה. 40 שנה עם הארץ. 40 שנה למד ו-40 שנה לימד. 24,000 תלמידי חכמים, אתם יודעים מה זה 24,000 תנאים? כמה תורה השתכחה מעם ישראל? אלמלא שהם את 5 תלמידים. מה למד רבי עקיבא? איזה מוסר? בגיל 40, רבותיי, לא בגיל 20. מה למד רבי עקיבא? איזה מוסר הוא למד בעבודת השם? הוא רצה ללכת לבית מדרש, ללמוד, התייאש. לא היה לו פעם רבנו שיגיד לו אין ירוש בעולם כלל. מה עשה רבי עקיבא? יצא מבית מדרש, התייאש, לא רוצה יותר. הלך, ישב בנהר, ישב באיזה מקום, רואה אבן, מסתכל על האבן הזאת. הוא רואה בתוך האבן, באמצע של האבן, הוא רואה נקב, חור מלמעלה למטה. נפלאות הבריאה כאלה גדולים, אבל צריך פלא גדול, איך יהיה חור בדיוק באמצע האבן? איך זה יכול להיות? הרים את הראש למעלה, מסתכל, רואה טיפות נופלות על האבן. עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. מה הסיק מזה? מה למד מזה רבי עקיבא רבותיי? רבי עקיבא למד מוסר בעבודת השם, שאין ייאוש בעולם כלל, אסור לך להתייאש משום דבר כלל, לא משנה מה יעבור עליך, לא משנה כמה קשה יהיה לך, לא משנה כמה פעמים טיפול. רבי נתן אומר, אפילו 1,000 פעמים נפלת ביום, 1,000 פעמים תקום. למי אומרים תקום 1,000 פעמים? מי נופל 1,000 פעמים ביום? אני לא מבין. תגיד לי רבי נתן, מי נופל 1,000 פעמים ביום? אני רק יכול להגיד לכם שמי שנופל 1,000 פעמים ביום, זה רק מי שיש מה לגנוב ממנו הרבה. כי בן אדם שרוצה לעשות שוד, לא הולך לחנות של ממתקים, הוא הולך לבנק, הוא רוצה קופה גדולה. זה מה שלמד רבי עקיבא מאותו מוסר, שכל פעם שאני אתן טיפה ועוד טיפה ועוד מכה ועוד מכה על הלב, בסוף הוא ישבר. בסוף אני אדע להתחיל מההתחלה, ולא משנה מה יעבור עליי, אני אף פעם לא אתייאש.